דרים קארז, יבואני רכבי יוקרה וספורט, אולם תצוקה ברחוב חומה ומגדל 5 תל אביב. יש לנו פורש 911 GTS 4, שזה אומר 4 על 4, חדשה 0 קילומטר, 2023, האוטו מובזר בכל התוספות האפשריות, כמו שרואים מקדימה, ניתן לראות פה את מערכות הבטיחות, פנסי מטריקס לד, ג'אנטים האלה מיוחדים מאוד. רכב מהמם. תפירה אדומה בפנים. לוח שעונים אדום. קרבון. כל דבר בפורש זה תוספת.